בוקר טוב לכולם ותודה רבה שהגעתם, שיצאתם באמצע יום להיות איתנו כאן בכנס כל כך חשוב. הכנס הוא פרי יוזמה של מרכז המצוינות בריאות דיגיטלית של הלשכה לטכנולוגיות המידע בישראל. מה זה בכלל בריאות דיגיטלית ו מה זה אומר להקים חברה בתחום הזה של בריאות דיגיטלית ולהציד אותה להצלחה מסחרית? אנחנו מדברים על שוק ששובר שיאים חסרי תקדים, הרבה מאוד חברות יוניקורן שצמחו מתוך השוק הזה, יחד עם זאת רק 5% מהחברות מצליחות. המרכז בא לתת את אותו מקום של תמיכה לחברות ולהוות בית לאותם אנשים שמתעניינים בתחום, ליצור קשרי פעולה וכדומה. מרכז המצוינות, כשהקמנו אותו, הקמנו אותו בתקופת הקורונה, ובתקופת הקורונה בעצם נפגשנו דורון, שותפי ואני, והבנו שיש צורך, כמו שיש מרכזי מצוינות אחרים, גם לקדם את הנושא של בריאות דיגיטלית. וחשבנו מהם בעצם האתגרים שעומדים מול המרכז הזה. הבנו כבר בשנת 20 שיש פה פתרונות חדשניים, הבנו שיש פה הרבה אנשים שיש להם ידע עצום וכל אחד מהם יחיד ומיוחד ויכולים לתרום אחד לשני, הבנו שבשונה ממרכזים אחרים בריאות דיגיטלית דורשת מולטי דיסציפליניות בעצם מבחינת הידע שלהם, של האנשים, גם בתחום תוכנה, גם בתחום רפואה, גם ביולוגיה, פיזיקה, הבנה תהליכית, ארגונית, להכיר טכנולוגיות מתקדמות, כמו למשל חיישנים, כמו למשל בינה מלאכותית, AI, שזה באזוורד היום, למידת מכונה, מטאברס, ולחבר את כל הדברים האלה והטכנולוגיות הנהדרות האלה אל מערכות רפואיות כמו ה-EMR, HR ו-PHR. הבנו שמבחינת הארגונים, הארגונים צמאים לפתרונות האלה, ובעצם אנחנו יכולים לייצר את אותו מקום שיחבר בין היזמים, בין המשקיעים, בין המפתחים לבין הארגונים. מי הם אותם גורמי עניין ולמי בעצם המרכז הזה פונה? המרכז הזה פונה גם לממשלה, גם לארגוני בריאות, בתי חולים, גם פסיכיאטריה, גם בתי אבות, יש היום הרבה מאוד חדשנות שנכנסה לתחום העולם של בתי האבות, ארגוני נכים, וכמו שהזכרתם מקודם, היזמים, המשקיעים, קרנות הון סיכון, אקדמיה וכדומה. החזון שלנו, להיות מקום של מצוינות וחדשנות, שמקרב ומפגיש בין גורמי עניין, מאפשר חיבור בין האתגרים והדרישות לפתרונות דיגיטליים פורצי דרך. דורון, שותפי, הוא יושב ראש של מרכז מצוינות, חבר נשיאות בלשכה לטכנולוגיות המידע בישראל, מרצה לחדשנות בעולם הרפואה ויועץ מחשוב לארגונים, תראו אותו במכללות, נותן הרצאות מעניינות מאוד. אנוכי, מנכ"ל חברת סיטרין סולושנס, מייעצת לחברות סטארט-אפ בתחום הבריאות הדיגיטלית, מרצה לתואר שני מרעיון למוצר בתחום הבריאות הדיגיטלית, ומייעצת לחברות וארגונים רבים בתחומים שונים שקשורים בעצם בין המחשוב ועולמות מדעי החיים והרפואה. יחד איתנו יש צוות. בלי הצוות הזה לא היינו יכולים להצליח. בצוות הזה יש לנו את יחיאל גפנר, לשעבר מהכללית, דניאל זוהר, שארצה לפניכם היום, ובעצם היה שותף ותרם רבות להקמת הכנס שמתנהל כאן היום. קטי בר שלום ממאוחדת, דוד גורדון מהתחום של השקעות, דוקטור רפאל ברקן מ-HIT, גלית גז מבתי אבות, עמל, יזהר לאופר, מנהל החדשנות של לאומית, דוקטור אסתי סייג שנמצאת פה היום, מנהלת מערכות המידע באיכילוב, שרה צפריר שלצערה לא יכלה להגיע היום ונאחל הרפואה שלמה, פרופסור ורדה ליברמן מרייכמן, דוקטור אגר מזרחי ממשרד הבריאות, דוקטור סיגל שפרן תקווה מהדסה, אחות יזמית, ערן יונה,
דוקטור פזית אזורי, שהקימה את המסלול האקדמי בתחום של בריאות דיגיטלית במכללה למינל, יונית לניציאנו ממכבי ורביד סלע ממרכז מסר. כל אלה בעצם מהווים את חברי ועדת ההיגוי ושותפים לתהליך שלנו, ואנחנו מוכרים להם תודה רבה. מה בעצם קורה מבחינת המרכז ואיך אפשר להשתתף? כמו הרצאה היום, אחת לתקופה אנחנו מרימים כנס ונותנים הרצאות בנושאים שברומו של עולם, מציגים פתרונות חדשניים, מגמות וכיווני התפתחות ואתגרים בעולמות הבריאות. היה לנו ב-2022 את תקן פייר, היה לנו אתגרים במעבר לאשפוז ביתי, חדשנות בעולמות התלת מימד, רפואה מותאמת אישית ואנושית, בריאות דיגיטלית. בפברואר השנה הקמנו את כנס AI, והיום אנחנו נמצאים בכנס הבטחת המידע בעולם הרפואי. מה צפוי לנו? צפויים לנו השנה עוד רפואת הגיל השלישי, רוקחות 2030, וכמובן הכנס הגדול, הכנס השנתי של הלשכה לטכנולוגיות המידע בישראל. אתם יכולים למצוא אותנו בקבוצת וואטסאפ, בלינקדין ובאתר של הלשכה וגם במיטאפ, פשוט תרשמו מרכז מצוינות בריאות דיגיטלית. מה תקבלו בלהירשם לקבוצה שלנו? מעבר להמלצות ולהרצאות ולשיתוף ידע, תמצאו בעצם מקום לשאול שאלות, להעלות, פה לדוגמה, יש לנו כמה דוגמאות של שאלות שרצות בקבוצה. הקבוצה היא מקצועית לחלוטין, ובעצם מאפשרת יצירת קשרים שבדרך אחרת היה קשה מאוד לבצע אותם. מה צפוי לנו היום? יש לנו היום יום עמוס, יום מרוכז מאוד בנושא סייבר, שיתחיל בסקירת השוק של דורון, וממשיך הלאה באירוע כופר שהיה בהלל יפה. נלמד גם הלקחים מהאירוע הזה ונבין יום מחיי התוקף, נבין את הסיכונים במערכות הבריאות ואיך אפשר להבטח רשת ומכשור רפואי ואיך להתמודד עם אותם אירועי כופרה. אחרי סט ההרצאות הללו אנחנו נצא להפסקה קצרה. אחרי ההפסקה אנחנו נדבר על התאוששות מאסון, נדבר על האפידמיה של סייבר כאפידמיה, היום שאחרי המשבר ופאנל מומחים. נדבר על הבטחת המידע בכל המעבר לענן במגזר הבריאות, שזה משהו שהוא ממש חדש שקורה בימים אלה, ונדבר, ניתן מקרה של אנליטיקה משופרת לשמירה על פרטיות ונתוני אקולוגיה ושת"פ בנתונים בעולם האונקולוגיה, ונבין מהי תפיסת הבטחת המידע בתחום הבריאות. נסכם ונצא לארוחת צהריים. יש לנו יום עמוס, יש לנו יום מעניין, מאתגר, ואני מזמינה אתכם לשאול שאלות, לפתוח את הראש, וגם להצטרף אלינו לפעילויות הבאות שלנו. אז תודה רבה ויום נפלא.